בתור ילדה ומתבגרת הייתי בטוחה שזה קרה באשמתי. כי זה מה שלימדו אותי כל חיי. אל תצאי מאוחר בלילה, אל תתלבשי חשוף. תשמרי על הכוס שלך. אף אחד לא לימד אותי מה לעשות כשהפוגע הוא מכר, ידיד, בן זוג, קרוב משפחה, אדם שאת סומכת עליו. כולם סיפרו לי על הזאב הרע שמתחבא ביער, אבל אף אחד לא דיבר על זה שמעל 80 מהפגיעות המיניות הן על ידי אדם מוכר לנפגעת. שרמוטה הם קראו לי, כששכבתי בניסיון לאחות את הפצע שנותר בי. שרמוטה הם קראו לי, כשסירבתי למגע מיני והפשיטו אותי מכבודי. המילה שרמוטה כואבת. היא מזכירה לנו את הפגיעות הבלתי נסבלת של נשים ומיניותן בחברה הפטריארכלית. מתוך הכאב הזה נוצר כאן שיח חדש, שמסרב לקבל פגיעות והטרדות מיניות כדרכו של עולם. הם נתנו לי את השם הזה. אני בוחרת להשתמש בו כדי למחות ולזעוק על המצב הקיים. אז השרמוטה הזאת לא שותקת יותר. אתם לא תקראו לי שרמוטה כדי להשתמש במיניות שלי כנגדי. המיניות שלי היא לא עניינכם, והמילה שרמוטה כבר לא מפחידה אותי. הבושה והאשמה שהרגשתי בעקבות הפגיעות עם השנים והצעדות שהשתתפתי בהן התפוגגו ונעלמו. השרמוטה הזאת צועדת עם עוד אלפי שרמוטות אחרות וצועקות ביחד בכל הכוח.